עוד פעם הוא עושה פייר סקרין. מעצבן שהוא עושה את הפייר סקרין הזה. עוד פעם הוא עושה פייר סקרין! באותו תור פעמיים. שלום, אני פטל וברוכים השבים לפרסונה Q2, מבוך הסינמה החדש. פעם שעברה סיימנו את המבוך של קמושידו מן סוף סוף והצלנו את מקוטו והרו. לפני שאני אמשיך, אני רוצה טיפה להגיד על איך אני מתחיל להמשיך את הסדרה הזאת, כי עשינו כמה 20 פרקים, 21 פרקים, ורק סיימנו את המבוך הראשון. זאת אומרת, לקח לנו הרבה יותר מדי זמן. זה נמשך הרבה יותר מדי זמן לדעתי. מה שאני מתכנן לעשות להבא, זה שאני פשוט לא הולך להראות שום הליכות בתוך המבוך ושום קרבות רנדומליים. אני רק הולך להראות סצנות ודברים כאלה, או דברים מעניינים יותר, לא יודע, קרבות נגד בוסים, דברים כאלה, או כל מיני שיחות שהדמויות שלנו עושות באמצע, כדי ש... תיקח... גם שזה יהיה פחות, יותר מעניין, וגם שזה ייקח לנו פחות זמן להתקדם. זהו, אז יאללה. עכשיו יש רק שנעשה לו, יהיה לנו סצנות נראה לי. בואו נעשה את זה. הנה רואים את הסוף של הסרט כאילו. מה היא מופתעת? אז זה עולם הקולנוע שדיברתם עליו. וואו, באמת היינו בתוך סרט. זו תחושה מוזרה לדעת שאפשר היה לראות אותנו מכאן. כן, זה עדיין תעלומה למה קמושידו היה שם. לפי מה שאמרתם, הגיבור המקורי של הער היה אחר. כן, נראה שהוא השתנה לקמושידו אחרי שאנחנו הגענו משם. יכול נראה מישהו אחר היה שם, היה לו את התפקיד הזה בהתחלה. זה רק ניחוש, אבל אולי הסרט נערך בגלל הקשר אישי אלינו? כמו לשנות את האויב שלנו למישהו שאנחנו רגילים אליו. זאת אומרת שיש משהו משותף בין קמושידו לגיבור ההוא? אם יש למקוטו אומרת נכון, אדם שדומה באופן סיבולי לדמות הזאת של הסרט נלקח מהעולם האמיתי. אז אם אני הולך לראות, הוא לוהק לתפקיד הזה. כולם, אני שמחה שאתם, איזה מזל שאתם בטוחים. אני מקווה שאף אחד לא נפגע. אתם, מי שפגע... מי שהם פגשו קודם יותר בעולם, מוקדם יותר בעולם קולנוע? כן, אני נאגי המנהלת. זאת היא עיקרי. אני מפגוש אותך, קוראים לי הרו אוקומורה. אני מקוטו ניג'ימה. אנחנו חברים שלהם, חברות שלהם. קצת בישנית, קצת כמו שפוטה הביתה. עיקרי, איך היה הסרט? ניצח עוד כמה שדמן. אני מקווה שראית את זה. כן, ראיתי. אני צריכה לראות את הסרט הקרוע הזה כל הזמן, זה נכון? אל תר... את לא מרגישה יותר טוב עכשיו כשזה הגיע לסוף? כן? אני שמחה שהצלתם את החברים שלכם גם כן. אז דאגת לנו, תודה לך. אבל אתם מבינים, את מבינה את זה עכשיו, נכון? שום דבר הוא לא בלתי אפשרי בשבילנו, נכון פטר? בדיוק. לא נראה שהיא סומכת עלינו כל כך עדיין. עוד משהו, בנוגע לסרט הזה, סוף שהבאתם לסרט, שהבאתם לסרט לתוכו, אולי היה איך שהוא היה אמור להסתיים.
כשזה אמור להסתיים, את לא חושבת שגם כן עיקרי? הסרט שהוקרן פה לפני כן היה על עולם שבו מישהו בשלטר, מישהו עם כוח שולט בהכל, כאילו הכל שייך לו. זאת דרך מסוימת לחיות, אבל אני חושבת שהעריכה הזאת של הסרט העבירה מסר אחר. ואין מה זה יכול להיות. אלה בכוח לא יכולים... מה, אני לא מכיר את המילה הזאת. Air in how to use. לא יכולים... חייבים לדעת איך להשתמש בכוח הזה. להשתמש בו כדי להציל את החלשים ולהעניש את הרשעים. זה איך שגיבור אמיתי באמת מתנהג. אולי זה היה המטרה העיקרית של הסרט? אני, לגבי הסרט הזה. איך שאני ראיתי, זה היה שונה לגמרי. איזה סוג של סיפור את חשבת שזה? אם אתם מתמודדים מול, אם מתנגדים למי שעומד, מי שבשלטון, אתם תראו כמי שמפריע לשלום. ואנשים שסביבכם יסתכלו עליכם כאילו אתם מוזרים. כשהרוב חושבים שזה נכון, אז זה פשוט קל יותר ללכת עם הזרם. חשבתי שהסרט הזה הולך להסתיים, שכולם פשוט עושים מה שאומרים להם. זה הסרט הכי גרוע. זה נכון שדברים כאלה קורים במציאות מדי פעם. אני אפילו לא הייתי רוצה שמשהו כזה יהיה, שיקרה. זה לא רק אנחנו. אני לא יכולה לקבל הוראות ממישהו, אם זה אומר, לוותר על החברים שלי. כן, לנשק אותו. כן, להתחנף עליו, אולי יעשה את החיים יותר קלים. אבל אתם יכולים להיות, אפשר באמת להתגאות בכך. אני לא הייתי יכול לעמוד בזה. אז מה לגבי איך עיקרי? אני חושבת שחברים יכולים לעזור לך, שיכולים לעזור לך הם ממש חשובים. עיקרי? אני לא יודעת. הלב שלי מרגיש כאילו מעוות עכשיו. עיקרי. טוב. היי, הוא מדבר. הוא לפחות משמיץ לי. וואו. טוב. מה זה, בובה? זה המקרין שדיברתם עליו, האחד שמפעיל את הסרט? עיקרי, בואי לכאן. אולי הוא עצוב כי שינינו את הסרט בלי רשות. רגע, משהו לא מרגיש מוזר? מה לעזאזל? כולם תיזהרו. עיקרי, ניקי גגגע. הוא סובל מכאב? אל תגידו לי שהוא הולך להתקיף אותנו. לא נוכל להילחם כאן. מה אתה הולך לעשות? מה אנחנו הולכים לעשות, פטל? כולם דיזר. אנחנו יכולים ללחן נגד זה? עיקרי צ'אנס, בסדר? תהיה רגעי, אנחנו כאן איתך. היי, הוא הולך להתפוצץ? איך. הוא בסדר עכשיו? היי, דו הפיל משהו. מה? זה... מפתח! זה מפתח? בהחלט. האם תמיד היה לו את זה? טוב, מה המפתח הזה פותח? מה זה הדבר הזה? היי דו, תענה לנו! הנה הוא הולך. לא כאילו היה... ענה לאף השאלה של... לא כאילו היה... הוא ענה לשאלות שלנו לפני כן. בעיקר היא הכל בסדר עכשיו. היי, האם זה מפתח לשרשראות שביציאה? עכשיו שאת אומרת את זה, זה מרגיש כאילו המפתח הזה ואחד מהמנעולים ביציאה מתאימים. אבל זה בטוח... ובשביל להשתמש בזה? מה אם זה יתפוצץ כשניגע בזה? דבע.
は試してみてはいかがですか。וזה לא גורם לך לרצות לעשות את זה? טוב, המלאק, גרסת המלאק, המלאק כאילו ארוך מדי לא קראתי, עם הצוות הכחול. אה, צודקת, אתם באמת כחולים, באמת כחולים. רגע, מה? למה הוא פופקור? אז אך משהו שזה מעניין אותך. צוויתי ללבוש את זה כחלק מהפתיחה, טקס הפתיחה הגדולה, אז... עכשיו, מה זה יהיה? תקחו, תבדקו את המפתח או שלא? אז מה ההחלטה שלכם? בואו ננסה את זה. אני מסכים. אם לא ננסה, לא נתקדם. אם הגענו להחלטה, אז בואו... ומוס? נראה לי כמובן את כל הזוז. היי, מי זה האנשים האלה בפקידים כחולים? אין לנו מושג, אבל אני אנסה להדכן אותך בכל מקרה בדרך לשם. וואו, כל כך הרבה מנעולים. אמרתם לנו שאנחנו נעולים, אבל זה הרבה יותר מהבטחה בסיסית, כל כך מוזר. כן, אפילו אמצעי הפריצה שלי לא הספיקו בשביל זה. כיוונו שלשחרר אותם, יוציא אותנו מכאן. אתם באמת הולכים לבדוק את זה? מה אם הגרוע ביותר יקרה? זה יקרה. נתמודד עם זה, עכשיו. זה נצא להשתמש במפתח פטר. יאללה, בוא נעשה את זה. על איזה מנעול זה? האומץ, אומץ כזה, זאת הסיבה שאתה... זה בדיוק האומץ שאנחנו מצפים ממך מנהיג. כדאי שאני אעשה את המפתח. עכשיו על המפתח יש תאות K של כמה שידמן. של איזה מנעול זה מתאים. ובעצם כשאנחנו גומרים סרט, דו ייתן לנו מפתח לאחד המנעולים. המנעול נעלם. זה שלושה מנעולים, ארבע מנעולים נשארו? כן, שלושה נשארו. אה, זה נפתח. לחשוב שזה באמת יעבוד? אתם רואים? כמו שציפינו. אז זה אומר שהלוחד שלנו הוא האחד שאתם קוראים לו דור, כי לא היה את המפתח? אנחנו לא יודעים אם הוא מתנהג, פועל לבד או לא, אבל אין טעות בכך שהוא קשור לכך באיזשהו אופן. אבל למה שהוא ייתן לנו את המפתח? היה נראה כאילו כי הוא סובל. אני כל כך מבולבלת. אתה יודע, אם מישהו את המפתח, לא יכולנו פשוט לכפות עליו, להוציא אותו, להציא את השאר? כאילו, למה שלא נשים אותו בפינה ותן לנו את המפתח ונגיד, תן לו את המפתח אחרת. בהצלחה לך, ריוג'י. אתה הולך לגרום לי לעשות את זה לבד? כדאי שאתה לא תעשה שום דבר בטופה של ריוג'י. זה באמת נראה מסוכן להכעיס מישהו שאנחנו לגמרי מבינים. משהו שאנחנו מבינים. כן, אולי הוא יעשה נהיה והתפוצץ. זה יהיה גיים אובר. אז מה אנחנו אמורים לעשות לגבי שלושת המנעולים האחרים? זאת רק השערה. אבל אם לשנות את הסרט, את הסוף של הסרט, גרם לדו להביא את המפתח, אולי אנחנו צריכים לשנות עוד שלושה סרטים. זאת אומרת, נראה שזה הגיוני. יש עוד סרטים שמקרינים פה באולם קולנוע? יש שלושה סרטים אחרים, אבל הם לא היו זמינים מאז שהתקלה קרתה, התופעה קרתה. נראה שהמספר מתאים לפחות. איזו בעיה הזאת. אם רק היה לנו יותר מידע, בעיקר עם מה קרה. נראה כאילו את רצית להגיד משהו. הנה, אני לא יודעת אם זה רמז או לא, אבל היה לי את זה מאז שהתעוררתי כאן. וואו. היי, מה זה? זה נראה כמו המחברת שנתת לנו מקודם. הזמנה? בבקשה, תבוא לסרט, לא משנה מה. רגע, מה? המכתב הזה אמור להיות איום? זה אומר שעיקר הנה בא לכאן על ידי מישהו, לפחות ביקשו ממנה לבוא לכאן. אולי זה באמת הדור הזה אחרי הכל. אני לא יודעת.
אני לא יודעת כלום, אני כל כך מפחדת. היית לבד מאז שהתעוררת, אני יכולה להבין למה את מרגישה לא נעים. אבל תגי, יש לך את נגי ואותנו כאן איתך עכשיו. כן. בואו נעבוד ביחד ונעזוב את המקום הזה, בסדר? מה קרה? נזכרת במשהו? יש סרט שאני צריכה לראות כאן. יש לנו הודעה לכל הלקוחות שלנו. סרט חדש התחיל לפעול באולם קולנוע 2 בקרוב. אני חוזרת? עוד סרט? בדיוק כשדיברנו על זה. כדי שנבדוק את זה? כן. ההצהרה אמרה עולם 2, נכון? תרשו לי להביא אתכם לשם, אם כן. בבקשה, בואו אחריי. נגיד, לוקח אותנו לעולם 2, אנחנו צריכים ללכת לשם. פרסונה נו שוג'י סו נא איפאי נה. כמו לשמור. טלן. ופה נגמר משחק שלי, אני יודע, לא קרה כלום בפרק הזה, היה קצין ארוך, לא שיחקנו. אבל לא נורא. פעם באה, אני הולך להיכנס בעצם לעולם קולנוע מספר 2, לסרט החדש. בינתיים, אל תשכחו להגיב, להירשם לערוץ, לשתף את הסרטון, ויאללה ביי.